טוב, צחי אילוז, משחק השלמה, עוד ניצחון ועוד 3 נקודות מאוד חשובות עבור בקל גרביה. אתה יודע, מה שקורה השנה עם הקבוצה הזאת, זה לא משהו שאפשר לתאר במילים. באמת, אומרים, היינו מתחת לאדמה, מחזור 10, לא מחזור 1-2. בלי אפשרות לחזק את הקבוצה, בלי אפשרות להביא שחקנים, אתה יודע, שקבוצה תחתית צריכה לצאת ממנה. ועם העמידה בדרך, עם העמידה בעקרונות שלי בכל אופן, עם הקבוצה, הצלחנו באמת, צעד לצעד, לחבר קבוצה, שאני לא חושב שראו הרבה זמן בליגה א' שעושה רצף של 15 משחקים ללא הפסד. ואין ספק שזה לא פשוט, אנחנו סגל של 17 שחקנים למי שלא יודע. 3 שחקני נוער שהעליתי, נוער של בקה נמצאים בליגה ארצית. העליתי אותם לבוגרים, משחקים 2 מהם ברכב. בחורים צעירים, מוכשרים. החיזוק שהבאנו הוא בעצם שחקנים שלא מצאו את עצמם או לא השתלבו בקבוצות כמו בית שאן וחדרה. ואתה רואה אותם פורחים יפה. מאוד מאמין בחבר'ה הצעירים האלה. אני חושב שלא נותר לי אלא באמת להוריד בפני השחקנים האלה את הכובע. היה לנו מאוד קשה לשחק 3 משחקים. תשמע, לשחק מול נשר, אמצע השבוע מגדל ועכשיו דבריה, זה משהו שלא שחקנים בליגה א' יכולים לעמוד. ננסה להכשיר אותם הכי טוב שאפשר. נמצאים במקום 4 היום, על גג העולם, אבל אני, מי שמכיר אותי יודע שלקראת דבריה אנחנו מתכוננים כאילו זה משחק הכי חשוב בחיים שלנו וכאילו אנחנו נלחמים על להישאר בליגה. צחי, ההפלה לליגה הלאומית זה משהו שכן עובר לכם בראש דרך הפלייאוף? ממש לא, צריך להבין. הצלחנו, אני אומר, אני ואילן, העוזר שלי, הצלחנו לשנות פה כמה דפוסים. בשביל להגיע לליגה יותר גבוהה או להילחם על ליגה יותר גבוהה צריך קודם כל שכל המסביב יהיה מוכן לזה. בבאקה זה עוד רחוק מזה, הם בסך הכל עלו ליגה. אני מקווה מאוד שבאמת הסכסוך מאחוריהם, שראש העיר, עכשיו הבנתי שהיחסים יותר טובים ויוכל לתת תקציב כי הקבוצה הזאת לא קיבלה שקל מתחילת השנה ושחקנים קצת ויתרו בקטע הזה. אז אני אומר, קבוצה שרוצה להגיע לרמות האלה ולהילחם, אתה יודע, כמו הרצליה ונשר וכאלה קבוצות ודברה שרוצות לעלות, קודם כל המסביב צריך להיות מוכן לזה. אני מאמין שבכל אופן אני ניסיתי להדריך אותם בנושא הזה, אני מאמין שהם יעשו את השינויים הנכונים בכל המעטפת מסביב, עם הקבוצה הזאת והקהל והמגרש הביתי ובאמת, והבחורים האלה, אם הוא יצליח להחתים אותם לעוד שנה כבר, הם יכולים שנה הבאה להתמודד על הליגה. בחזרה לקר הדשא ומה שראינו היום מבאקה אל גרבייה, ראינו קבוצה תוססת, קבוצה שנלחמת, שרוצה יותר, שמציגה כדורגל במגרש לא טוב. מה אתה לוקח למשחקים הבאים, לקרבות הבאים, כי יש לא מעט קבוצות שנלחמות על הפלייאוף. כן, כן, וקבוצות טובות. ראוי לציין שכל הקבוצות שסביבנו, אם זה כפר כהנא, חדרה, צור שלום, סליחה אם פספסתי מישהי, היו בינינו 20 נקודות הבדל. אז היום לבוא ולעמוד איתם עם הסגלים שיש להם זה לא פשוט מבחינתנו, אבל אני יכול להגיד רק דבר אחד. מבחינתנו, הדבר הכי הכי חשוב, מה שאני לוקח מהמשחקים האחרונים, קודם כל הם יודעים. אנחנו קודם כל, עד היום היינו קבוצת ההגנה השנייה בטבעה בליגה, היום חטפנו שער, שזה דבר שראית כמה השחקנים רתחו עליו. אנחנו מאוד שמים דגש על הנושא הזה, כי אנחנו יודעים, אנחנו לא קבוצה משופעת בכוכבים, לא נוכל להרשות לעצמנו לספוג שערים. מצד שני, מה שאני לוקח ממשחק הזה, שההתקפה, בדרך כלל אנחנו מגיעים להמון מצבים. סתם כדוגמה, משחק עם צור שלום האחרון בבית, המון המון מצבים ולא כבשנו, סוף סוף. אחרי מחצית ראשונה של החמצות של החלוצים שלנו, נפרץ הסכר. אני גאה בהתקפה הזאת. אני חושב שהביטחון להתקפה הוא הדבר הכי משמעותי שקיבלנו היום. שאלה לפני סיום, ספר לי על סוגיה של, שנקראת תומר שריקי. מה הסיפור שלו? תומר, אתה אומר תומר, אבל אני עובר את זה פה בקבוצה עם עוד כמה שחקנים. זה תומר וזה סלים וזה גמליאל וזה שחקנים ש... שאיך נקרא לזה, צריך לעבוד איתם, נקרא לזה בהגה שלנו, על הקופסה הרבה. זה שחקנים שאם אתה יודע איך לעבוד איתם, איך לדבר איתם בקטע הפסיכולוגי, כי יכולות אתלטיות, יכולות פיזיות שאתה רואה שהן לא מתאימות לליגה הזאת. אם זה מהירות, סתם דוגמה גמליאל, אם זה דריבל של סלים שלא נמצא בליגה הזאת. זאת אומרת שהדבר היחיד שנותר זה לשנות פאזה בראש. אני מאוד עובד איתם ברמה האישית, אני שמח שהם מחזירים לי על המגרש, אבל כל השאיפה היא שיום אחד אני אראה אותם בליגה יותר גבוהה, אז עשיתי את שלי. מישהו מהם הולך איתך לחופים? רוצים הרבה מהם. אבל אני לא נותן להם לדבר על זה, שלא יצאו מפוקוס. אבל אתה יודע, בחורים צעירים אוהבים טלוויזיה, אני בעד שהם יגיעו לטלוויזיה דרך הדשא. ואולי השאלה שככה מתחילה להעסיק לא מעט אנשים, צריך אילוז בשנה הבאה גם בבקה? אני מאמין, הכל תלוי בתקציב שהם הולכים לעשות. המטרה שלי התגבשה אצלי החלטה,
שבשנה הבאה אחרי שנתיים אני חושב פנטסטיות עם שני קבוצות שהתערוב עובד מסביב לכדורגל ו-20% בכדורגל. אני חושב ששנה הבאה המטרה שלי חד וחלק לנסות למצוא קבוצה שעולה ליגה, ואם יסתדר לי קבוצה שרוצה לעלות ליגה, בטח אם זה יהיה בקה ויקבלו תקציב שמתאים בשביל לעלות ליגה וכל המסביב, אני אשמח. חיבור פה פנטסטי, הקהל פה מחובר אליי, ברגעים היותר קשים הם היו איתי ועכשיו בכלל בשמיים. אם התקציב יהיה נכון ויצליח להשאיר את השחקנים שאני רוצה בחיזוק משמעותי, אני חושב שאני נשאר בבקה בגדול. אם לא, המטרה שלי אחד וחלק שנה הבא לעלות עם קבוצה ליגה. צחילוס, שיהיה הרבה בהצלחה לך ולבקה לגרבה. תודה רבה לכם.